אלא, כן. כן, רות. תשמעו, זה באמת רגע שהוא נעלה. הרגע הזה שבו נער מגיע לגיל 13 ועובר חוויה. יש קטע שהוא מאוד מאוד כואב בשלב הזה שבו עולים לתורה. כן. השלב הזה שבו זורקים עליך סוכריות, ויש את המומחים שיודעים לצלוף עליך ולהכאיב. כן. ויש את אסף שפר, זמר חופות ומלווה הרבה מאוד ילדים ביום הבר מצווה שלהם, שמצא את הפתרון האולטימטיבי, שימו לב. יראה לך מה זה לירה שדה, יראה לך מה זה לירה שדה. דרך אגב, אם אני רואה ילד בבית כנסת, אם אני רואה ילד בבית כנסת עם תביא לי אדומה אחת. רגע, דבר. אם אני רואה ילד עם קסדה כזאת בבית כנסת, אני אגיד לך, זה יותר גרוע הקסדה הזאת מה שהיא עושה לו, כי אני מכוון לפנים. לא לראש, ככה מכוון לו לעין. אתה ילד רע. אז תשמעו. רגע, מה קורה עם אבא של הילד? את הרעיון הזה של הקסדה, אגב, הבנתי שהם רשמו על זה אפילו פטנט, ובאמת אסף שנתקל בהרבה מאוד ילדים שנבעלים וחוששים מהקטע הזה שזורקים עליהם את הסוכריות, החליט שהוא מוצא לזה את הפתרון, והם ייצרו את הקסדה המיוחדת הזאת. והוא רץ עם הקסדה הזאת מבר מצווה לבר מצווה, יחד עם חברת אפרת הפקות הוא עשה את זה. והנה זה עובד, אני רואה לירז, ניצלת מדהים, גם יש את המקום לתפילין. מה הבעיה בפורמט? זה הסוכריות. צריך לחשוב על משהו על גם להמציא על סוכריות שלא עוקרות שיניים, אתה מבין? להביא סוכריות טריות, חדשות, די עם הטופי, הטופי זה פורמט שלא עובד. אולי הקסדה תבוא עם סט שיניים חדשות. כן, תותבות. שאלה אחת, מתי הזמן לזרוק את הסוכריות? בדיוק. אחרי שהילד מסיים את הברכה האחרונה, שאחרי הקריאה בתורה או ההפטרה, כל אחד... בסוף. כן. זאת אומרת שהוא סיים את כל סיים, חוטף את הסוכריות ויורד. כי תמיד זורקים כל הזמן, בלי קשר לכלום. הילד רק עולה, זורקים, עושה, ואז תמיד הרב צועק, לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו, לא. היום יש שפע של סוכריות, אז כבר מחפשים מתי להעיף אותם. לא עכשיו, ברמן, חייבים לעבור לחם ברשת. גם לא עכשיו, חם ברשת, לא עכשיו, לא.